שאלה שמלווה לכל רכישת דירה היא מהו גובה מס הרכישה שיהיה עליי לשלם. נעשה מעט סדר. נכון להיום, במידה וזו דירת המגורים היחידה שלכם, ישנו פטור מתשלום מס רכישה עד לסכום תקרה של 1,978,745 ש"ח. מעבר לסכום התקרה, תשלמו לפי מדרגות של 3.5, 5, 8 ו-10%. נניח לדוגמה, רכשתם דירה במחיר של 2.5 מיליון שקלים. אז על החלק שעד סכום התקרה לא תשלמו מס. על הסכום הנותר תשלמו לפי מדרגות של 3.5 ו-5% כ-20,000 שקלים. במידה וקיימת לכם כבר דירה אחת ואתם רוכשים דירה נוספת, תשלמו מס רכישה שמתחיל מ-8% מהשקל הראשון עד לסכום של כ-6 מיליון שקלים. בנוסף לזאת, ישנן הקלות במס רכישה לנכים, עולים חדשים ועוד. רוצים לדעת איך להימנע מתשלום מס מיותר? צרו קשר ונשמח לעזור.